זכות, תודה קסם שבחרת בי חתולה מדהימה שימצא אותי, ופתאום גיליתי שהיא בהיריון ולא הבנתי איפה הגורים שלה, והיום באמצע מעגל נשים אצלי בבית היא הביאה את ארבעת הגורים שלה, והיא החתולה הכי מדהימה בעולם, והיא מלמדת אותי אימהות, ונראה לי היא מבינה שאני מצלמת אותה עכשיו, אז אני רוצה להגיד לך תודה. והיא בהיריון והיא לא אוכלת, לא שהיה לי מה לתת לה לאכול, אבל ניסיתי לתת לה אורז וסושי שהיה לי ומים, אבל היא חתולית שמלמדת אותי. נכון, את מלמדת אותי מלא דברים על אימהות שבאה בקלות ובפשטות, והיא בכלל לא לחוצה על אוכל, והיא בקיצור סופר סופר מרגש, ואני לא מתערבת, רק נותנת להם ככה מקום להיות בו, וזה מדהים, אני כל כך מבסוטית. ואני עובדת פה ליד עם המחשב שלי ובחדר, ייי!